מוריד אותו על מתח. קצת גל חוזר. איך הוא נתפס? קשה קצת. בוקר טוב על הפלס. רק על הבוקר. זה בליה, הלך עליו. על הטיקט, אין סיכוי שאני עכשיו יוציא את זה. תגובה מהירה על התיק. וואו, איזה סוס, איזה סוס. שלום, בוקר טוב גם לך. איזה סוס, אחלה לברק על הטיקט. יש היום בבוקר הרבה פעילות. שר על הטיק, בוקר טוב ללברק. רגע, לא משתולל. רק על הבוקר נוציא לו את הדמוי, דמוי של טיקט. בוא נראה מה הוא מוציא. שתיים יחזר את אותו מלומד. בסדר, זה גם קטן. דיבור אותי בבא? כן.
עוד לברק. לא נכון.